לא, לראות אותי ולהתעלף. יש לך את זה ביותר רומנטי! אלי פוקוס, אני כבר איתך, קורוני, אני צריכה להביא ליוחי משהו לאכול. כאילו משהו, מה זה מוזר איתו? הוא לא מפסיק לבכות, אני חושבת שזה מהפניצילין. שפעת באוויר, עורקים כל הזמן, לא ראיתי מאפים. אז אתה הכנת לי, קורוני. אתה יודע, אף אחד אף פעם לא מכן לי מאפים. נראה לי שמה היום אני אקרא לך? קורוני קלצ'וני. או קורוני פוקצ'וני. מה זה קורוני? מה קורה בו? אופה. למה קורת לי הבטן ככה? יכול להיות שם מאפים הכל כך? אומייגאד, קורוני. איזה הפתעה עשית לי, מאפה מקולקל שגורם לכאב בטן, שגורם להזיה, ששולחת אותי ל... לילה שהנשמות שלנו התחברו לנצח. כמה רומנטי בן אדם אחד יכול להיות? לא באמת אני שואלת. מישהו עם חטטים? מוזנח כזה? יוחי? איתן חנקין! לא כיף איתכם. הנה הרגע שלנו עומד לקרות. מה קורה? למה היא לא באה אליי? מה זה? על מה הוא מדבר, קורוני? למה שיוחי יחכה למישהי? יוחי, מה אני אמרתי לך? חיפזון הוא מהשפן. פסוק י' סרטון מהם. תקשיב, בעוד 7 שניות בדיוק, אלי, חפש משהו בתוך הפאוט שלה. תכניס את היד, שימי שם פתק. תקרא את הפתק, ואז הלב שלה ימאס. מה? מאיפה הוא יודע את זה? והיא תלך לכיוון האהוב שלה. אוקיי, משהו מאוד מוזר קורה כאן, קורוני? לאהובתי האחת והיחידה, כל כך הרבה זמן רציתי להגיד לך רק 4 מילים. הצנון שלך אוהב אותך, אמוץ'ף, מה? מה זה, רגע, למה אתה מסתכל עליו? היא מסתכלת עליך? אני לא מאמינה. קורוני, יכול להיות שאתה כתבת בשבילה את המכתב ולא בשבילי? מה? אני לא הקורוני שלך.